בוא נע, מה היא מסתכלת זאת? אתם לא מתביישים? מה, גם את אחת מהם? נגיד שהייתי אחת מהם, אז מה נתמע? לא, אנחנו לא מפגינים נגדם, אנחנו בסך הכל לא רוצים שעשו את המסיבות שלהם בירושלים. בירושלים, בכל מקום! ערב טוב. השנה יש לנו טקס מיוחד. הוא אורגן כולו על ידי תנועות הנוער השונות בשכונה. לעניות דעתי, זהו צעד קדימה בגישור בין אנשי השכונה על אף דעותיהם השונות. נציג בני עקיבא. פנו גם לנו מקום, על שפת הקבר הפתוח, לבקש את סליחת הנפטר. אנו, שמתרס גבוה הפריד בינינו לבינו בחייו, מבקשים לעמוד ביום המר הזה, בתוך כל הדת בני ישראל, להתאבל על יצחק רבין, האיש שהקדיש את כל כולו למען העם הזה שאנחנו חלק ממנו. להתאבל על השבר היום הזה, שבר פרטי, שבר לאומי. אביחי, אתה הכרת את הקטע הראשון, נכון? כן. הוא ממש מעולה. אתה יודע למי כתב אותו? אני לא כל כך זוכר, אבל יש לי את הספר בבית אם את רוצה. הוא מעולה. אכפת לך אם אני אביא לך את המספר שלי ואני אבוא לקחת את זה מתישהו? עוד פעם זאתי, מה היא רוצה ממנו? 054-5-6-2-3-2-3-7. הלו? שלום, שיר? זה אביחי, בקשר לספר. כן, בטח. מצאת את זה? שיר! את מדברת או מנקה? שנייה, מצטערת. אמא, תרגיע. אני רוצה לסיימת. תראה, תסתכל זאת לפני. אין בעיה. יש לי את הספר פה. אתה לבוא לקחת? כן, בטח. איפה אתה? אני בבית. מרחוק חזקיה המלך 3. ליד הגן. תכירה? כן, בטח, רות. זה ממש ידי. אני יכולה לבוא עכשיו לקחת? כן. מצוין, אני מסיימת פה ואני אגיע. אהלן שיר, מה העניינים? בואי, תמצי, רוצה לאכול משהו? לא, תודה, אני פשוט בדרך. טוב, שנייה, אני אעביר את הספר. הראית ממש יפה. זאת אומרת, בקטע. היה ממש יפה. וואלה, תודה. מדריכה בצפים, נכון? כן, איך אתה יודע? סתם, ראיתי לך בהפגנה בעיר. זהו, ידעתי שאתה מוכר לי באיפשהו. היית עם היצור הזה שתפקח איתי, נכון? טוב, תירגעי, הוא חבר שלי, הוא לא יצור. חוץ מזה, אם את לא רוצה, את לא חייבת להסכים איתו. פשוט, יש לו דעות מגעילות. אל תגיד שאתה גם מסכים איתו. תראי, זה ירושלים, זה לא כל כך פשוט, זה עיר הקודש. אני לא מאמינה. אתם כל כך... כל כך מה? עזוב. תראי, אתם יכולים להתחשב, הוא מכך העקרון לא צאו לצד החזק שלכם. לא? אתה יודע מה? לא אכפת לי. אני מזמן כבר מנסה לעוף מפה. מצידי שכל העיר הזאת תירקב מכל הדוסים האלה שמשתלטים עליה. עיר הזאת תזכו לבנות בית נאמן בישראל. שירי, איפה היית? כל כך דאגתי לך. סתם,
בעיר. למה אתה אף פעם לא עונה לי בפלאפון כשאני מתקשרת אליי? מה קרה? מה, לא שמעת? היה פיגוע בעמק הפעיל. מי זה? שיר, חי פה? מה את רוצה? אביחי, בסדר? שנייה. מה את עושה פה? אין לך מושג, הייתי בטוחה שהיית ב... ומה? שמעת? הפיגוע במושבה. מה? מתי? לפני שעה. אוי, כל כך נבהלתי. יש הרוגים? לא, בינתיים לא. בחשב. רגע, את חשבת שהייתי שם? טוב. בואי נצא רגע. שיר, תגידי... מה זה היה הקטע הזה במסעדה? האמת? לא... לא הייתי כל כך בטוחה שכדאי משהו בינינו. אני כאילו... מצטערת. יאללה, את מאה. לפני שכל השכונה תראה אותם. תמר? כן, תמר. בעצם שנה. פול גמלי. קורא לך. את בעצם. שלום, אביחי נמצא? נשאר. אביחי! שבת? לא מצטערת להפריע, פשוט רציתי לקחת את הספר אם אפשר והייתי מתקשרת, אבל... טוב, תקשיבי, אנחנו רק באמצע ארוחה ו... היי. מי זאת? שיר, נו. אני לא יכול לדבר שם. טוב, שיר, אולי תשיר. וואי. שירה, אני לא התכוונתי. פשוט... שיר, צריכה לזכור שזה בית דתי. תודה. אל תגיד, נהיה בסדר. תודה. אולי תבואי פעם לסעודת שבת? כלי הפלאפון? אולי. צריך את מהרים שלך. אני צריך להתרגל. לאחים שלי לא החברות חילוניות. לך יש? מה קרה? אני לא יכול. אתה לא יכול? אני לא יכול לגעת בך. למה? זה אסור. מה אסור? זה הלכה, ככה זה. מה, כל מה שבא לך אתה עושה? לא הבנת את זה עד עכשיו? חשבתי שאתה אחר. אחר ממי? נו, אתה יודע. מהדוסים? אני מהדוסים, מה חשבת?
אני מקלט מה חשבתי.